תתארו לכם, זה גם, אתם, היום היה לנו קר פה, נכון? זה היה באוקטובר 44, בבת 14, זאת אומרת, ארומה. מגלחים לך את הראש, מגלחים לך שערות שאתה אפילו לא ידעת שיש כבר. את מתביישת, את לא יודעת מה, ואת עומדת בין כל הנשים הארומות, את לא מזהה את הכי קרוב שלך, מכיוון שזה משנה את הבן אדם. אז אחותי הייתה באותו בית, אבל בחדר אחר. היא נשלחה ישר לתאי גז, כנראה. גרטה, מאיפה האופטימיות? מהמוזיקה. אני, מה זה? אני לא יודעת. Thank you.